שלום גלית. שלום. את יכולה לספר לנו קצת על עצמך? שמי גלית גרינשטיין, אני מאמנת ויועצת עסקית, כלכלנית בהשכלתי, מומחית לכלכלת העסק והבית, ומלווה בסדנאות ובייעוץ פרטני אנשים ובעלי עסקים בדרך להצלחה כלכלית, עסקית ותקציבית. באת לספר לנו היום על פרויקט מלך. כן, באתי לספר על מלך, מרכז להצלחה ולמידה כלכלית, שהוקם על ידי 3 שותפים, במטרה לתת כלים וראייה היקפית נרחבת על ההתנהלות העסקית הכלכלית של הבית ושל העסק, מנקודות מבט שונות של מומחים. שלום, קוראים לי רון הוד, ואני עוסק בפרסום, שיווק ויחסי ציבור. התמחיתי בנושא של ניהול עסקים ובעלי משפחות, בנושא של תקציב משפחתי וגם בנושא של רישות חברתי ועסקי. שיפור התוצאות העסקיות לבעל העסק באמצעות שיווק, פרסום ויחסי ציבור, זאת המומחיות שלי. שלום, שמי אביטל, ואני מלווה משפחות להתנהלות כלכלית מאוזנת, בבית ובעסקים הקטנים. בבית נבנה טבלה מאוזנת על פי ההוצאות וההכנסות שלכם, ובעסקים הקטנים נבדוק כמה העסק מרוויח ומה היכולת שלו להעביר בכל חודש סכום כסף קבוע כמשכורת לטובת כלכלת המשפחה. מה השירותים שאנשים יקבלו במסגרת פרויקט מלך? במסגרת מלך אנשים יקבלו בהתנהלות הביתית ליווי אישי של הבית בתהליך של כלכלת המשפחה כדי להגיע לאיזון וחיים בפלוס, הרצאות כדי לתת לאנשים כלים יישומיים איך לנהל את תקציב הבית שלהם, וסדנאות ארוכות של 11 מפגשים כדי ללמוד ולהטמיע ולהשתמש בכלים של כלכלת הבית עם הכוח של הקבוצה ועם תהליך של למידה ארוך ועמוק יותר. ומההיבט העסקי, השירותים שניתן הם של ליווי עסקי לבעל העסק, שירותים עסקיים כמו יחצנות, פרסום, שיווק על ידי איש מקצוע, כלים של כלכלת העסק וסופרוויז'ן למאמנים ויועצים בתחום של כלכלת העסק. פרויקט מלך מתאים קודם כל לכל אדם שרוצה שהבית שלו יתנהל בצורה חיובית מבחינת התקציב. אנחנו פונים לארגונים גדולים, למפעלים, למוסדות רווחה, למנהלי משאבי אנוש, לגופי רווחה, ארגונים, עמותות שרואות את החשיבות של לתת לאנשים את הכלים לניהול התקציב הביתי שלהם. מרמת הפרט ועד רמת ארגונים גדולים, אפילו עיריות ומוסדות גדולים שיעזרו לעובדים שלהם לחיות בפלוס. מה מבדיל את פרויקט מלך מפרויקטים אחרים שקיימים היום בשוק? שאלה מצוינת. 3 השותפים במלך מגיעים מ3 תחומי ראייה שונים, כלכלה, ליווי עסקי, התחום של יחצנות, פרסום, תקשורת ותחום של כלכלת המשפחה, ואנחנו ביחד נותנים ראייה היקפית שלא מגיעה כשמלווה אותך גוף אחר שיודע לתת או ייעוץ עסקי, או כלכלת המשפחה, או את התחום של יחצנות, תקשורת שיווקית וכו'. בעזרת הקשרים המרובים שלנו, אנחנו יכולים לתת לאדם תועלת נוספת, ערכית נוספת, מעבר ליצור את הפלוס או את המינוס. אנחנו מאמינים שקשרים הופכים למשאבים, ואנחנו מביאים את כל ההוויה שלנו לתוך התהליך. וזה היתרון והערך המוסף שמקבל אדם שמשתמש בשירותים שלנו. הסדנאות הן המשכיות, הן סדנאות של 11 מפגשים, שבהם אנחנו נותנים גם כלי העצמה וגם כלים של כלכלת המשפחה. בכלים של כלכלת המשפחה אנחנו עוברים עם כל משפחה את השיקוף על הנתונים שלה, הכנסות פלוס הוצאות, אנחנו בודקים מהו היקף החובות שלה ולמי, אנחנו בונים יחד איתה תוכנית הבראה ומוציאים אותה לדרך חדשה, בתהליך של ליווי מתמשך. תוך כדי הקורס אנחנו גם נותנים נושאים של העצמה, הגדרת מטרות, קבלת החלטות, עמידה ביעדים, שחרור מאמונות ופחדים שמגבילים אותנו בהתנהלות עם הכסף, בניית תוכנית עבודה לטווח ארוך. לתוך הסדנה נכנסים נושאים נוספים שמאפשרים את היכולת של הבן אדם לעמוד בהתנהלות הכספית שלו. אז איך אני בעצם יכול להצטרף לפרויקט מלך? פרויקט מלך אפשר להצטרף בכמה דרכים. הדרך הכי פשוטה, אם אתה כאדם פרטי החלטת שהגיע הזמן לראות מה קורה אצלך בתקציב הביתי, רק תרים טלפון. הטלפונים מופיעים פה על הכתוביות, אנחנו נתאם פגישה, נגיד לך איזה חומרים צריך להכין ונתחיל איתך תהליך, ניתן לך את הכלים כדי לנהל את התקציב הביתי שלך. אם אתה בעל עסק, בעל מפעל, בעל ארגון, עמותות,
עיריות, רווחה, משאבי אנוש, הפרויקט הזה מיועד בדיוק עבורכם. הרימו טלפון, נקבע פגישה מסודרת, נבדוק מהם הצרכים שלכם, וביחד נתאים עבורכם את הליווי הפרטני, הרצאות חד פעמיות או סדנאות המשכיות לאנשים שאתם עובדים איתם. וביחד איתכם נאפשר לכם ליצור עובדים מרוצים יותר, רגועים יותר, שעובדים עם תפוקות טובות יותר, כי המצב הכלכלי שלהם מאפשר את זה.